אני מכין לי איזה ארוחת ערב קטנה, קציצות של פירה וקישואים, זה מה שהיה לי במקרר. אז פירה משני תפוחי אדמה וזה שני קישואים מגורדים. ככה, בצל מטוגן כמה שאתם רוצים, תבלינים, מלח, פלפל, גוז מוסקט, פלפל אנגלי, פפריקה, קצת קינמון, מה שאתם אוהבים, פטרוזיליה, ביצה אחת וערבוב טוב. אני מוסיף כף אחת של קמח, יכול להיות שאני אצטרך עוד אחת. פשוט רוצה להיות מסוגל לעשות קציצות ושהתערובת לא תהיה נוזלית מדי. מצד שני אני לא רוצה קציצות קמח, אז לא הרבה קמח. אפשר פירורי לחם, אפשר בפסח קמח מצה. עוד איזה כף אחת. סבבה, אני אתן לזה משהו כמו 10 דקות ככה לנוח, לקמח ככה לספוג את הנוזלים שיש בפנים, ובינתיים אני אחיים את השמן, אחר כך נרטיב את הידיים ונעשה קציצות. אני אעלה שבינונית, לאט לאט, לתת להם ככה להתבשל טוב טוב, לקבל צבע. כשהקציצות בצבע כזה יפה, אז הגיע הזמן להפוך אותם. אלה עוד לא, עוד דקה אחת שתיים.
ניתן לו בצד הזה עוד איזה דקה. הוצאתי את הקציצות מהטיגון, אז הן מאוד יפות ושחומות מבחוץ, אבל הן עדיין לא מוכנות מבפנים. אז על מגש, נייר כסף, משהו כמו רבע שעה, 20 דקות, בתנור. חום נמוך, 160, 170 מעלות. אני לא רוצה שזה יישרף עוד. הופה. טוב, אני אתן לזה קצת להתקרר. זה 10 דקות רבע שעה. זה גם רך. בגלל הקישויים. הכנתי לי צלחת כאן. הקציצות התקררו קצת. רכות, רכות בפנים. פירה וקישויים. בצל מטוגן, תבלינים, פטרוזיליה. הכנתי לי צלחת קטנה עם גזר ומלפפון. ובגלל שהקציצות קצת מתוקות מהבצל המטוגן, אז אריסה קצת בצד. בתיאבון לי. וואי, איזה פצצה. פירה קישויים. בתיאבון. כל העטיפה הזאת, מה זה קרנצ'י טעימה?